את השיעור הזה נתחיל בסיפור קצר. יום אחד מגיע למעבדה בן אדם שאומר שאין לו אינטרנט במחשב. באמת זו הייתה תקלה מאוד חריגה, כי לכאורה כרטיס רשת היה תקין, אחר שהוא נבדק במקום אחר. אז בואו נראה איך פותרים תקלה כזאת שהיא מאוד מאוד לא שגרתית, מאוד היה חשוב לי לציין. קודם כל נכנסים למחשב, ולוחצים function F2, F2 כדי להגיע לביוס. זה במחשבי לנובו. בביוס כאן אנחנו הולכים לקונפיגוריישן, okay? הולכים לקונפיגוריישן, הגדרות תצורה, וכאן הולכים ל-Wireless lan. שימו לב שה-Wireless lan נמצא במסב, במצב דיסאיבל. זאת אומרת, מבוטל. אם עכשיו למשל אני אצא מהמחשב, תראו מה יקרה כאשר אני אגיע לווינדוס, לא יהיה לי אינטרנט. שימו לב שהדרה, שהכרטיס הרשת ווי פיי מבוטל, זאת אומרת כרגע הוא מבוטל, ולכן לא יהיה לי אינטרנט. בואו נראה לכם. אתם רואים את הכדור כאן? אני צריך ללחוץ אליו, ואז תראו מה מופיע לי. אין פה כרטיס רשת, יש פה רק את הבלוטוס, כן, מצב טיסה, תאורת לילה, אבל הווי-פיי לא נמצא כאן. בואו נדליק את המחשב מחדש, ניכנס לביוס, נסדר את הדברים ונראה לכם. F2, כן, function F2. שימו לב שאת הביוס אנחנו מזיזים באמצעות החצים ולא באמצעות העכבר. נלך לקונפיגוריישן, הגדרות תצורה, ל-Wireless Lan, זה Disable. אנחנו נעביר אותו ל-Enable. שימו לב, חשוב מאוד, F10, והוא שואל אותנו exit-saving-changes, לצאת ולשמור שינויים, נלחץ Enter שהסמן פה ב-yes. כעת מה שיקרה, המחשב יופעל לנו מחדש, תוך כדי שהוא שמר את ההגדרות, ואז נוכל לראות שכרטיס הרשת שלנו תקין ועובד. הנה אתם רואים כאן את הכדור, קודם no access, no internet, אבל שים לב שנוסף לי כרטיס הרשת, החיבורים, רואים? נוסף לי החיבור. עכשיו אני יכול ללחוץ על זה, מתחבר, ויתחבר, יתחבר, מקווה שלא ידרוש לי סיסמה, וזהו, הנה, כל הרשתות שלי אני מוצא אותן, אוקיי? זה מה שרציתי להראות לכם, נתראה. בשיעור הבא.